בלייזר. שיהיה. 348. זהו. ורק אני אאחד את כל המפלגה ואנצח את נתניהו. ואני מבקש מכל הבוחרים והבוחרות לזכור ולחשוב את מי אתם רוצים יותר בזמן מלחמה ולמי יהיה אומץ ללכת לשלום. מה חושב כל אחד מעשרות אלפי המצביעים שהביאו היום לקלפי, מה הוא בעצם רוצה שיקרה במפלגה? אם הוא מחליט שהוא רוצה ללכת להתחדשות ולדרך אחרת, אז אני אנצח. ואם אנשים יחליטו אחרת, אז אני אשאר במפלגה ואהיה עם כולם ביחד.